אתן את רשות הדיבור לדובר, לדובר הראשון, פרופסור דוב שוורץ, שהוא בעצם איש אוניברסיטת בר אילן מזה שנים, וכאן בעבר ובהווה, ועוסק בסוגיית ההגות בחינוך, של התנועה הציונית הדתית. בבקשה, פרופסור שוורץ. כן, אנחנו נשתדל לדבר כרבע שעה, 20 דקות, אנחנו בייחוד. בבקשה. מועט המחזיק את המרובה. כן, טוב. בוקר טוב. יכולתי לקרוא לנושא ההרצאה אולי מה לא נשתנה בין חינוך המזרחי לחמד, לפחות מזווית הראייה שלי, ולכן אני די מסתקרן לשמוע מה כן נשתנה לאחר מכן. מכל מקום, אני רוצה לומר כמה מילים, להעלות כמה הרהורים בנושא של ההקצנה או הקיצוניות הדתית, ומדובר כאן בנושא שהוא מאוד רחב, יש בו הרבה היבטים, ואני מתכוון להצטמצם לנושא החינוך, מאחר ש... זמן ההרצאה יהיה יחסית מאוד קצר, אז אני כבר עכשיו אנסח בקצרה את התזה המרכזית, ולאחר מכן אני אנסה לפרט אותה כמה שאפשר. והתזה המרכזית שלי היא שהמתווי המדיניות בין של חינוך המזרחי ובין של החמד הציגו מדיניות דתית קיצונית, הציגו רף מאוד גבוה מבחינה דתית, ומאחר שהיה פער מאוד גדול בין הרף שהציבו מעצבי המדיניות לבין הציבור הדתי-לאומי, או לפחות חלקו הגדול, או אם נרצה להציב את זה בצורה פשוטה, הפער בין מה שהתלמיד שומע בבית לבין מה שמעצבי המדיניות אומרים, הפער הוא כל כך גדול עד ש... בתוכו נכנסו זרמי החינוך האלטרנטיביים, שהם מצד אחד הזרמים החרדליים ומצד שני רשת עמית, וכמה שאני אוכל להרחיב בכך אשתדל לעשות זאת, אבל כאמור הטענה המרכזית היא שבעצם המשנה של החמד הביאה לחינוך האלטרנטיבי, כלומר במידה מסוימת מעצבי המדיניות הלכו נגד עצמם בסופו של דבר, מבחינה זו שלא חזו את הנולד. התפיסה של הפונדמנטליזם נחקרה בשני העשורים האחרונים, צברה תאוצה בשורה של מחקרים של אייזנשטאט, אפלבי, אלמונד, עמנואל סיוון ואחרים, והמחקרים הללו הציבו שורה של מאפיינים של תפיסות פונדמנטליסטיות. כאשר אייזנשטאט למשל טוען שפונדמנטליזם פה בארץ משמעותו מצד אחד מה שהוא מכנה גוש אמונים או הציונות הדתית של גוש אמונים, ומצד שני הציבור האורתודוקסי הלא ציוני או האנטי ציוני, כלומר החרדים, אלה מבחינתו התפיסות המייצגים של הפונדמנטליזם. כאשר אם אני מנסה להציב מאפיינים פחות או יותר מוסכמים על כולם, אז אני יכול לומר שתפיסה פונדמנטליסטית היא קודם כל תפיסה דתית מקסימליסטית או טוטליסטית, כלומר תפיסה שטוענת שהדת צריכה להשתלט על כל תחומי החיים. תפיסה כזו נתלית בדרך כלל במנהיגות רוחנית או בדמות סמכותית, והייתי אומר גם שמדובר בתפיסה שהיא תפיסה הומוגנית, ומבחינתה כל השקפת העולם, כל היקום כולו מסתדר סביב התפיסה הזו. כלומר מדובר בתפיסה כזו שהיא פותרת על פניה את כל הבעיות שיש, יש לה תשובות לכל הבעיות שיש וכן הלאה. אז זוהי תפיסה שלטעמי אפשר לקרוא לה פונדמנטליסטית מבחינת הממצאים של המחקר. אני זוכר שפעם נסעתי בשנות ה-80 עם
עם אבי רביצקי, נסענו לכנס באוניברסיטת בן גוריון, ומתוך השיחה בינינו אמרתי לו שבעצם התפיסה שלו היא תפיסה פונדמנטליסטית, מפני שהוא סבור, אני מדבר על שנות ה-80, חבריה, בואו נחזור אז, אני רואה שיש לפחות שניים או שלושה שזוכרים פה את שנות ה-80 כמוני, אז אני יכול, זה כן, אז אמרתי לו בעצם התפיסה שלך היא פונדמנטליסטית, מפני שאתה סבור שברגע שיש שלום בינינו לבין סביבותינו, אז באופן מיידי ייפטר גם השסע הדתי והשסע העדתי וכולי. מדובר תפיסה פונדמנטליסטית כזו שעיקרון אחד פותר לנו מיידית את כל הבעיות. אז אני אומר מבחינה זו, פחות או יותר זה האופן שבו חוקרים מציגים תפיסות פונדמנטליסטיות. עכשיו, בציונות הדתית יש שורה שלמה של מאפיינים שמתאימים אותה לתפיסות של הפונדמנטליזם, ומדובר בדרך כלל על תפיסות של סמכותיות קיצונית, כלומר ייחוס סמכות עליונה לפרשיות מסוימות בכתבי הקודש, נניח אותן פרשיות שמשייכות את ארץ ישראל לעם ישראל, ייחוס סמכות לחלק מהספרות של האגדה, מאחר שהציונות הדתית נדחקה מכל הפלטפורמה ההלכתית של מזרח אירופה וכולי, ולא היו גדולי תורה או פוסקים שרבים שהצטרפו לתנועה הציונית דתית, אז הפתרון היה מיני ובי ללכת לאגדה, מפני שכאן אין צורך בסמכויות ואפשר ליצור דבר חדש. וכמובן הסמכות ההלכתית. שנית, הציונות הדתית סיגלה תפיסות פוליטיות, לפחות חלקה או חלקה הגדול בתקופות מסוימות של שלמות הארץ, והתפיסות שאני מכנה אותן תפיסות פרשניות תיאולוגיות, כלומר הפירוש של התקופה כשלבים בתהליך הגאולה, אם זה ראשית הגאולה, אם זה ראשית הצמיחה, אם זה סוף הניוון, או לא משנה איך שנכנה את זה באופנים שונים. אז לכן התנועה הציונית דתית, אם אני מנסה לאפיין את זה באופן כללי, טבעי לה להיות תנועה פונדמנטליסטית, מפני שזו תנועה שבהחלט צמודה לטקסטים, זו תנועה שיש בידה מפתח תיאולוגי שמסביר את כל מאורעות התקופה, כן? ואם נדבר על החמד, אז ראשית צמיחת גאולתנו, זה היה הנוסחה המקובלת וכולי. אז מבחינה זו, איך לומר, טבעי לציונות הדתית להיגרר אחרי פונדמנטליסטים. אלא מה? מאחר שהציונות הדתית פועלת בעולם מודרני, והציונות הדתית מעוניינת לפעול בעולם מודרני, ואייזנשטאט גם טוען שפונדמנטליזם זה בכלל תופעה מודרנית, לכן הציונות הדתית יצרה את השיח הגלוי והשיח הסמוי, כלומר את התפיסה האזוטרית. כלומר, באופן גלוי אנחנו מתפקדים כציונים דתיים במישור הנורמלי, אבל באופן הסמוי אנחנו מפרשים את מה שאנחנו עושים כשלבים בתהליך הגאולה, כשלבים בדרך למדינת הלכה וכן הלאה וכן הלאה. כלומר, יש כאן איזה מצב של דיסוננס בין מה שגלוי לבין מה שסמוי. עכשיו, המהפך הגדול שבעצם חשף את ההשפעה הגדולה של התפיסות הפונדמנטליסטיות על הציונות הדתית הוא לטעמי, ובכך אני אינני מסכים עם רבים שחשבו שהמהפך הזה נעוץ דווקא בנקודה הפוליטית, לטעמי המהפך הגדול היה בראשית שנות ה-60 של המאה שעברה, כלומר במהפכת הצעירים. כלומר, ברגע שקמה קבוצת צעירים, זבולון עמר, דני ורמוס, יהודה בן מאיר ואחרים, תרשו לי, אין לי את הזמן לומר, ייבדל לחיים ארוכים וזה, אז אתם תשלימו את זה בעצמכם. אז בראשית שנות ה-60 חלה המהפכה הגדולה, הציונות הדתית קמה ואמרה, אנחנו לא מצטמצמים לתחומים מסוימים, לכשרות המטבחים או לפרהסיה הציבורית וכולי, אנחנו מעוניינים כתנועה ציונית דתית לומר את דברינו על כל תחומי החיים. זאת אומרת שקמה אותה קבוצה ואמרה, כציונים דתיים יש לנו בהחלט מה לומר על הסעד, יש לנו בהחלט מה לומר על הרווחה, יש לנו מה לומר על הביטחון, וזה כדתיים. כלומר, במהפכת הצעירים אנחנו רואים את הפריצה הזו של השלטת הדת על כל תחומי החיים. מעתה ואילך אין בעצם תחומים שהם אפורים, הם תחומים שאין מה לדת לומר, ויש כאן השלטה של הדת על החיים.
מה שהתזה שלי כאן היא שכל המהפכה הזו שלאחר מכן הובילה להתפרצה כגוש אמונים וכולי, כן? ולכן אמרתי שמבחינה הזאת אני די באימות עם התפיסה שגורסת שהמהפכה הגדולה הייתה בין ששת הימים ליום כיפור וגוש אמונים וכל הסיפור הזה, לעניות דעתי כל זה לא היה מתאפשר עם מלא מהפכת הצעירים וכולי, ושוב הסיפור הזה גם נחקר על ידי אליעזר דוני יחיה ומדינה, ממשל ויחסים בינלאומיים, נכון, במאמר הזה שפרסמת שם. והדברים הללו מבחינה זו לטעמי הם מסבירים את האירועים. עכשיו, הטענה שלי היא שכל המהפך הזה לא היה יכול להתרחש אלמלא החינוך הציוני דתי זרע את הזרעים הללו במשך עשרות שנים. כלומר, כשאנחנו מסתכלים על החינוך הדתי בראשיתו, כשהיה עדיין באחריות תנועת המזרחי, החל מן העשור הראשון והשני של המאה שעברה, כאשר אומץ המוסד של תחכמוני וכולי, המחנכים של הציונות הדתית הציגו משנה חד משמעית, והמשנה הזו לא השתנתה עד היום הזה. אנחנו מוצאים גם אצל רבי זאב יעבץ, שמבחינה מסוימת הוא מחיי החינוך הדתי-לאומי. אנחנו מוצאים את הדברים הללו גם אצל הראם ליפשיץ, רבי אליעזר ליפשיץ, שעמד בראש סמינר המזרחי, והטענה היא חד משמעית. כמו שיעבץ כבר כתב, כל מקצועות של מדע יכולים להיות תורה. כן? ומבחינה זו, ליפשיץ המשיך ופרסם מאמרים ברוח הזו, שבעצם המדעים כולם הם איזשהו כלי שרת לתפיסה הדתית שלנו. כלומר, מה שהתהווה בעצם זה מצב כזה שבו מבחינת הצעיר הציוני דתי אין תחומים שהם לא כפופים לדת. כלומר, אין תחומים כאלה שבהם אתה בא ואומר, אוקיי, זה נניח, תור דוגמה, זה מוסר, אוקיי, בתחום המוסרי הזה, מה שאני צריך לעשות זה לברר מה אומרת ההלכה, מה אומרים הרבנים וכן הלאה. כן? כלומר, אין תחום שבו אתה אדון לעצמך ואתה מתחנך להכריע בעצמך. כמו שמייק רוזנה כתב באחד המאמרים, בניגוד לכל תחום אחר שבו הצעיר מתחנך כך שבסופו של דבר ההכרעה תהיה בידיו, נניח אם הוא לומד משפטים או כל תחום אחר, בציונות הדתית החינוך היה חינוך לצייתנות. כלומר, הדת משתלטת על כל החיים, המחנך צריך להביא את התלמיד לכך שבסופו של דבר ידע למי להכפיף את עצמו, ידע איזה סמכות לקבל וכן הלאה. כן? אנחנו רואים למשל ישעיהו ברנשטיין, שהיה ראש חינוך ראש המרכז החינוך במזרחי מ-1948, אז אנחנו רואים שהוא קובע חד משמעית שאנחנו עוד מתמודדים עם הקרעים הנפשיים של ההשכלה. כלומר, החינוך הדתי מבחינה זו הוא בעצם צריך לתקן את המצב שבו אין השכלה כשלעצמה, יש השכלה אך ורק ברשות התורה. אז ודאי, חובה לרכוש את המדעים, חובה לקבל את החידושים הטכנולוגיים וההומניים של המודרנה, לאמץ אותם בשתי ידיים, אבל להציג אותם כאיזשהו ביטוי של התורה, כאיזשהו הרחבה של התחום התורני ולא כתחום בפני עצמו. אני לא עוסק באסתטיקה כי חשוב לעסוק, כי ערכי לעסוק באסתטיקה, אני עוסק בזה מפני שזה משרת את הדת וכן הלאה וכן הלאה. אם כן, החמד עצמו למעשה התווה מדיניות שבאופן הדרגתי במשך השנים חיזקה את החינוך לצייתנות ואת החינוך הזה להכלת הדת על כל תחומי החיים באופן הדרגתי. אני אציג את זה באיזשהו סולם עלייה, כמה עוד 5 דקות? בסדר, עד 10 דקות. אני מפסיק לבד. כל פעם אני אומר לעצמי לזכור לקחת פתקים כאלה וכל פעם שיושב ראש לשלוף את זה, הנה עוד 5 דקות, אז זה בסדר. אם כן, בשלב ראשון אנחנו מוצאים למשל אצל יצחק
רפאל הלוי עציון, הולצברג, כן? שהיה מפקח על החינוך הדתי בתקופת היישוב ובראשית שנותיה של מדינת ישראל, כן? אז עציון קובע חד משמעית שיש יהדות ויש גויות, כל מה שהוא מוסרי, כל מה שזה, אז זה בעצם היהדות. כל מוסר שהוא איננו מוסר שכפוף ליהדות, בסופו של דבר התוצאה היא אנטישמיות, כן? בשטח המוסרי, בשטח התורה שאיננה בגויים, בשטח האידיאלים שלהם צריכה להרוג נפש האדם, אין ההקבלה יהדות ואנושות מתאימה למציאות. כי היהדות זוהי האנושות הצרופה באש האלוהים. כן? ולגבי הגויות, הוא כותב על הגויות, גם עולם גוי זה, גויות זה מונח שלו כמובן, גם עולם גוי זה נמשך מזמן לזמן אחרי אידיאלים נשגבים לכאורה. אבל בסופו של דבר, כן, דווקא בשם האידיאלים האלה, מבצע העולם הגוי את הפשעים השפלים ביותר והנוראים ביותר. כן? עכשיו, הוא מדבר כאן על קומוניזם, שלא תחשבו שהוא מדבר מבחינתו על הקומוניזם, והוא מדבר על הלאומיות. כן? הוא לא מתייחס אפילו ישירות לשואה, למרות שהוא ודאי כולל את זה. כן? אבל הוא מדבר על הנצרות, על אהבה ללא תנאי וכו'. כלומר, בשלב הראשון, החינוך, צריך להיות חינוך של יהדות, יהדות מול גויות. כאן הוא ממזר את מה שכבר קבע רבי זאב יעבץ, ישראל מול יוון וכולי. מבחינה זו מעצבי המדיניות אהבו להציב את האור מול החושך בצורה מאוד ברורה. זה עוד אפשר היה לעשות כנראה בשנות ה-50 וה-60. עכשיו, בשלב הבא אנחנו מגיעים לתפיסה של הכוללנות. מעצבי המדיניות קובעים שבעצם החינוך הדתי, החינוך הדתי-לאומי, צריך להתייחס לכל תחומי החיים ולהכיל את הדת על כל התחומים שהם. כן? למשל, אחד ממתווי המדיניות, אברהם רון, בכלל אישיות ש... מי שהכיר אותה השפיע על סביבותיו וכולי, אז אברהם רון קובע במפורש שמטרת המחנך היא מעמד שכלי לראות בכל עצם ובכל תופעה את גילוי חוכמתו וידו של השם, מאמץ להפוך את מרב המעשים לאמצעי עזר לקיום המצוות, כן, ומטרת החמד התרגל בקיום המצוות וימעט ככל האפשר לעסוק בכל דבר שאיננו דבר מצווה. סוף ציטוט. כן? כמובן שהתפיסה הזו מתפתחת ומתפתחת יותר ויותר, כאשר הקיצוניות שלה הגיעה לטעמי בשלב של מתי דגן, זכרונו לברכה, שבעצם הביא חשף את כל מה שנקבע עד אליו והיה סמוי. מתי דגן קבע שאנחנו צריכים לקבל את הסמכות של הרבנים, אנחנו צריכים לקבל את הסמכות הרוחנית. מבחינתו שואל מתי דגן, כיצד נהווה בלם, כיצד נעצור את הסחף וכולי של הנוער וכן הלאה. אז הוא מציין שני בלמים כאלה, סמכות החוק וסמכות של מנהיגות רוחנית, כן? כאשר הוא קובע, הוא שואל את עצמו, מה זה בעצם מנהיגות רבנית? מה זה רב סמכותי? התשובה שלו היא באמצעות ציטוט מכתבי הרב קוק. כלומר, מנהיגות רוחנית היא מנהיגות בסגנון של הרב קוק, והרב קוק ודאי ראה את עצמו מנהיג תורני, ולמעשה הוא ממשיך, כבר ישעיהו ברנשטיין קבע למשל, וכי מי חייב לשאת באחריות לחינוך הדתי אם לא הרבנים, כן? אז מה שקורה כאן הוא שבעצם החמד עולה לשלב נוסף. הווה אומר, מכל הסיפור הזה, וחסכתי מכם בכפייה את כל המקורות, מה שעולה מכאן זה שהחינוך, מעצבי המדיניות בחמד, הציבו רף מאוד גבוה, יש לי גם ציטוטים מחברינו שיושב כאן, הרף הגבוה של השלטת הדת על כל תחומי החיים. עכשיו, הציבור, הריאליה של הציבור התלמידים, של ההורים וכולי, היה בחלקו הגדול רחוק, מרחק, מזרח ממערב, מן הרף הגבוה שהציבה המדיניות הזו,
והיו לזה כמה תוצאות, אפשר להסביר בדרך זו גם את ההתעוררות הזו, גם את ההתעוררויות הפוליטיות, אבל התוצאה הייתה שנקבה חלל, ובחלל הזה נכנסו זרמי החינוך אלטרנטיביים, שהם כן מממשים את מדיניות החמ"ד באופן פרדוקסלי, אבל זה מפני שהם אליטות ויכולים להרשות לעצמם חינוך תורני מתוגבר וכולי. אבל למשל, הזרם של נועם השלים את הגישה של השלטת הדת על כל תחומי החיים, בכך שהמסגרת היא תורנית בלבד, ולתוך זה נשזרים לימודי חול, כן, אבל המסגרת כשלעצמה היא תורנית, כלומר תגבור תורני וכולי. ומצד שני, רשת עמית, שקמה כרשת חינוכית בשנות ה-90, כשהיא באה מן הצד השני, כשהיא באה מן הצד הזה שבו היא מדגישה את הערכים הליברליים, שבעצם לא הודגשו בדברים של החמד. עכשיו, רשת עמית, כאמור, קמה כרשת שהיא רשת מתחרה למשרד החינוך. קרה כאן סיפור מאוד מורכב, אני פשוט לא רוצה להשאיר אתכם באמצע, אז קרה כאן סיפור מאוד מורכב, מפני שעם התפרסות המוסדות נצטרכו למחנכים ולמנהלים וכולי, ומה לעשות שחלקם הגדול בוגרי ישיבות הסדר או אולפנות וכולי, אז ממילא הסיפור הזה חזר. אבל עמית קמה מבחינה זו כאלטרנטיבה, וזה לא משנה מבחינה זו, פשוט היה לי, אני חייב פשוט לשתף אתכם באיזשהו מחקר שעשיתי כדי לגלות מה מעמדו של עמית, ובזה אני מסיים. המחקר היה מאוד פשוט. ביקשתי לברר האם עמית שייך לחמ"ד, והרמתי טלפון לאגף של החינוך המוכר שאינו רשמי, שבעצם אחראי על נועם והחינוך החרדי וכולי, ואמרו לי, בוודאי, מדובר כאן הרישום, הרישוי של המוסדות של עמית הוא רישוי מוסדות של המוכר שאינו רשמי. הפיקוח הוא של החמ"ד. אבל, אז אמרתי, מצוין, יוצא מן הכלל, חבר שלי, ניצלתי פרוטקציה, חבר שלי סיפר לי שם וזה, אחרי 5 דקות מתקשר החבר הזה, עשה לי טובה, תשכח מה שאמרתי לך, אם אתה רוצה תפנה לגברת ה-X וזה, היא תאמר לך, אבל בעצם למה לא תפנה למוסדות? הרמתי טלפון למוסדות, אמרו לי, לא, אנחנו חלק מהחמד, מה פתאום? יתר על כן, ניצלתי קשרים וזה, וסיבכתי מישהי עם גיסה שהוא מנהל וכולי, והוא התחיל לצעוק עליה, מה פתאום אנחנו חלק מהחמד וכולי. בסופו של דבר ביררתי חד וחלק, רישוי של עמית הוא באגף המוכר, חינוך מוכר שלנו רשמי, כמו החינוך החרדי, כמו החינוך של נועם וכולי. אז בסופו של דבר, החמד הביא להתעוררותם של זרמים אלטרנטיביים, והתוצאה היא כמובן שהייתה פעילות נגד עצמו, והקיצוניות מבחינה זו שמאפיינת את החינוך הציוני דתי ממשיכה עד היום הזה. תודה רבה.